מי הנבחר, הקול שלי לא יזיז, לא ישנה פה שום דבר. שאנחנו נתעורר כבר 18 בן שלי מזה מספר שנים, אוקיי? מתוך זה שאני גר בעוטף עזה, ושאני סוקר את כל המועמדים, שמועמדים. באתי כי החלטתי לאחרונה לא להצביע, בגלל שנראה לי שאין לי למי להצביע, ואני חושבת שחשוב להצביע, אז אני רוצה שישכנעו אותי לעשות את זה. יכול להיות שחברי כנסת עובדים קשה, ואני מאמין שיש לך הרבה חברי כנסת שמתכוונים לך. אני לא חושב ששם מסתכמת הדמוקרטיה. ישראלי מאוד, שכבוד הנשיא מזמין עליו ככה לסלון. לא הזמנתי אתכם הנה היום כדי להטיף לכם, ובוודאי לא כדי לבקש את קולכם. הזמנתי אתכם, קודם כל, כדי להקשיב לכם, לשמוע אתכם, אבל גם כדי לשתף אתכם בחשש שיותר מדי אזרחים בקרבנו מתפתים לאדישות ולייאוש. הם אנשים שכן עובדים בשבילנו. אם יורשה לי להעיד כנשיא ומתחבר, הם משפיעים על המערכת. להפך, זה דבר שטענו אותם מנהיגים. זה מה שמטריד אותך. שר העבודה הפרלמנטרית, בכלל העניין של להתוות דרך היום בבחירות הנוכחיות שיהיה. זכות דמוקרטית להצביע או זכות דמוקרטית לא להצביע. אבל אני הייתי מעדיפה שמי שלא לא רוצה להצביע, שילך לקלפי, ישים פתק לבן. אני לא רוצה שזה יהיה איזה ניכור. הבנתי כמה הקול שלי חשוב ומשמעותי ומשפיע, אבל אני עדיין לא יודעת, דווקא בגלל זה יותר קשה לי לתת אותו למי שאני לא בטוחה שזה מגיע לו. ולכן אני עוד לא יודעת מה אני אעשה, ואני מקווה שאני אצליח להחליט. לתת יותר מעמד למשאלת לב הציבור. תקום בצורה כזאת אוכלת לעבר. תהיו יותר מעורבים, תהיו יותר...